מה זה, מספיק לאיזה... בוקר דקל, עצים, הבאנו קצת עצים עם הרמבואים. שיהיה לנו עצים. קצת, ככה בקטנה. מר עולם אנחנו עושים פה. קצת עצים. יאללה, בוקר בוקרי. טוב, מתאר של נפתלי. התחיל מייבש, שמתי פה משהו פה יש מוכן. ואני ציפור מים לאט לאט. התחלתי להוסיף מים. מקווה מאוד שהכל יהיה בסדר. שכבה ראשונה של מים. תמיד ידעתי שיבוא היום. רוצה לי פה שיעור מה אני עושה. אסור לה לקרוס את זה, רק להרגיז עם האצבעות. נוסיף עוד מים. אפשר להוסיף, זה גדולה, שלא יהיה לבן, ואז נחכים. לא להגזים, עדיף להוסיף כל פעם קצת שיהיה יותר נדע. נוסיף עוד איזה מיץ שבא לסתם, שהוא לכיף, לא חובה. נוסיף עוד תירס, מיץ תירס שנשאר לי טוב. יש נשר בשמיים, גור לך. נגיד מלמטה, שלא יהיה לבנים. לא לדחוס. מאוד חשוב לא לדחוס, רק להרבה. נתחיל לקבל צבע אדום, כמה שפחות לבן. עוד כמה הימורים, אני מחכה בערך 10 דקות. בודק את הדחיסות שלו, נותן לו לצלוח טיפה. אבל אנחנו אז נתחיל לעשות עיגולים. חלתי אותי חזק, תגידי לי. הוספתי קצת מים שזה יהיה יותר רטוב. חיכיתי בערך רבע שעה. עוד פעמיים 5 דקות שזה יהיה גוון קצת כזה רטוב יחסית. מתחיל להוציא מזה את האוויר, עושה קציצות קטנות ואז מחבר אותם. מוציא מהם את האוויר במחיצות. אני מכין פה, מחבר 4-5 כאלה ביחד ומכניס את הקפיץ עם תירס אדום ופופאפ וטייגרנט שאני מכין. נמשיך עוד מעט, אני אראה לכם. לקחתי, נגיד אני אראה לכם אחד איך אני עושה. לוקח כאילו מהרטוב. חבילה לא גדולה שלא יהיה קשה, מתחיל להוציא ממנה, עושה ממנה בצק ומוציא, אני קורא לזה להוציא את האוויר, דוחס אותה עם 2 ידיים כמה פעמים ונותן לה להתייבש כמו אלה, 2 דקות. ואז אני מאחד אותם, רואים? זה המשחקייה, עוד לחיצה, מספיק. לוקח 4 כדורים כאלה, לקחתי 4 שחסיתם רכים אחרי שדחסתי אותם. עוד 4 דוחס אותם, משחק איתם הרבה זמן. משחק, מחבר אותם טוב, מאגד אותם. בגלל זה עשיתי אותם אחד קטנים בשביל שיהיה לי קל עכשיו בגדול, אבל עדיין זה קשה ויש הרבה סדקים כמו שאתם רואים, אז צריך להמשיך לקבל את זה. משחק עם זה עם 2 ידיים, לעשות חצי פיתה אני קורא לזה, ויהיה עוד חצי כזה, ויתחבר לקפיץ ולטייגר נאץ. אתם רואים? משחק, מחזיר את זה לכדור כל פעם, דוחס את הבפנים בעיקר ואת הכל. משתדל לא להכניס אוויר. כל הזמן, קובה. נעזר ברגליים, שיהיה לנוע יותר קל. מתחיל לקבב אותו יותר, צורה של אמבורג. מכל הצדדים לדחוס, להוציא את הסדקים וללחוץ עוד פעם בפנים, עוד פעם סדקים. יש בעיה, מוסיפים מים. יש מצב אני לוקח אחריהם סיבוב קטן, אני יודע לחזור, אני... ברור. יאללה, תודה. בכיף. אתם לא צריכים לשאול ממש. יואו? עוד שנייה. הרס הסרטון זה. סתם. קצת ארוך. אני אקצר, בדרך כלל אני משחק עם זה עוד קצת. אני רוצה אבל להראות לכם. משחקים עם זה עוד איזה 2 דקות לחזק את זה. אני אראה לכם מה אני עושה, אני לוקח קפיץ. עכשיו אפשר להוריד כפפות. כי כבר פחות מלכלך, זה פחות דביק, זה לא מלכלך את האצבעות, זה עדיף לעבוד עם כפפות. גם אחרי כמה ימים נהיה בלגן בידיים ובאצבעות.
אז כפפות. הפרעתי את הקפיצים, הכל לגמרי, את הקרסים, לוקח את הקפיץ למטה, את הקרס, נותן לחיצה יחסית למטה. נתתי לחיצה, שיתפס. תופס אותה למעלה, את החלק העליון. לוחץ, אותו דבר, מושך, רואה שזה מתוח. מתוח, לוחץ פנימה. עם הפלסטיק, לוחץ, מכניס את החוט. הכנסתי, לוחץ. שזה יהיה תפוס. טוב, נתפס, מתחיל עם החוטים לאן אני רוצה ללכת איתם. אני רואה זה יוצא שמאלה, ימינה, בודק את כולם. מכניס אחד פה, מכניס אחד פה, לפי המקום. זה הזוויות שאני רוצה. בסוף תראו קצת מקרוב. אני אוסיף גם תירס אדום, שאני אוהב מיוחד. נשים רק 2, שזה יהיה מהר. זה נכניס. לוקח עכשיו 2 תותים מיוחדים לקרפיונים, משהו טעים. לוקח 2 תירסים. משתדל, מכניס אותם באמצע יחסית. נשים אחד למטה. נותן לחיצה עם האצבע שיהיה קל להכניס שאני לא ארוס את התירס. זה אחד, תוקע אותו. משתדל שהחוטים לא יפריעו אחד לשני, בסוף אני עושה את זה. אני מחבר שהחוטים לא יפריעו אחד לשני, מאוד חשוב. אותו דבר, מכניס פה את התירס, יצא לי. תירס מאוד עדין. תמיד שהוא בשקט. אוקיי. לוקח עכשיו חתיכה שתקל עליי, מפה, מהרטוב, ומתחיל להכניס את כל החוטים פנימה שלא יפריעו לקרסים ושיהיו כמה שיותר בפנים. כמה שיותר. נשחק עם זה, שם קצת, תופס. אני רוצה לשחק עם הקרסים לפי הזוויות שלי. שיסתדרו בקפיץ כמו שצריך ושהחוטים באמצע לא יפריעו. זה מאוד חשוב. זהו, ראיתם מה עשיתי? מתחיל עכשיו לקבב אותו עוד פעם, חזק. ועל זה ילך עוד חצי. מתחיל לקבב אותו. מעכשיו, אתם רואים? זה בערך הזווית, פה יוצא למעלה, עוד מעט הסוויבל, ואני אראה לכם איך זה נראה עוד שנייה. נקבב טיפה, שלא יהיה לי יותר קל עכשיו ולא אחרי זה, שלא יהיה אוויר בפנים. בודק עם החוט שאני בסדר, שזה חזק. תפסתי עוד 4. אוקיי? נחבר אותם. כל הזוויות. כן, תשמעו פה בשנייה אחת. אם זה קצת יבש, מוסיף טיפה מים. אם אתה רוצה, יש לך פרובה. יש לי גם, אבל לא יהיה טוב. זה יעזור, כן. משחק עם זה קובה, עושה את החצי השני, משתדל לעשות מזה בצק ולהוציא אוויר כל הזמן. לדעתי כל הפקעה היא קצת שונה, אבל זה המרקם שצריך להגיע בסוף. צריך להוסיף מים, לשחק טיפה, אבל לתת לזה להתייבש, לתפוח, הכל, לשחק עם זה. צריך סבלנות, לא פעם אחת מים וזהו. לשחק עם זה, חברים. סבלנות משתלמת. ובסוף גם יוצא משהו טוב. כמו שצריך, כאילו, יוצא משהו תופח, דביק, לא הרבה מים, כמו שצריך. יבש מצד שני. זה המרקם שצריך להגיע, סבלנות רק. שחק מהצדדים, אתם רואים? הנה, יש קצת בלגן באמצע, סוגר. לוחץ עליו. זהו, לדעתי אפשר, אני משקיע קצת יותר ואני אעשה מהר. את זה אני סוגר על זה. סגרתי. סוגר פיתה, מהצדדים קודם. לוחץ, סוגר את הקצוות. לחיצה באמצע נהיה פיתה. ומתחיל לקבב אותו. לאט לאט, מכל הכיוונים. זה מורכב. בסוף זה יהיה עגול ויותר קטן. כאילו, זה מה שצריך לקרות. יצא עוד קצת אוויר. זה יהיה קצת יותר בצקי. מכניס ולוחץ, מכניס ולוחץ. כמו בצק. פה למטה עם 2 הידיים. לוחץ.
לוחץ. לא הורס אותה בפנים, זה רק המעטפת שלה בחוץ. שתהיה חזקה. לזה נכנס בסוף הטייגר נאץ, פופ-אפ. יש 2-3 דקות לשחק עם זה, אז תעצי. משחקים עם זה כמה דקות עד שזה נראה. יש כל מיני ריגים שאני מכין בקופסה הזאתי, בבית אני מכין מים חמים, קרסים מיוחדות. אין פה כבר הרבה קרסים מיוחדות, הנה זה נגיד אחד מוכן, אני אראה לכם. קרס מיוחדת, חוט מיוחד שפורטים, גומי למטה, גומי למעלה, קשירה מיוחדת. לוקח כמה דקות לעשות כל אחד כזה, אבל עדיף, זה הכי מקצועי שיש, עדיף מלכם. הכנתי מראש, שמתי את זה בטעמים, טייגר נאץ, תות. זוויות, אני יודע, כמו שאתם רואים, זה יכול לעבור מפה, כמו שצריך, בא מאחורה. מה עוד אני יכול? זהו, יש תוסף פה. לפעמים אני מוסיף דברים אחרים, יש כל מיני משחקים עם פופ-אפ, עם כל מיני דברים. זה הולך מחובר לקפיץ. כמו שאתם רואים, שיחקתי עם הקפיץ קצת יותר, אני אפילו אקטין אותו עוד יותר, הוא יהיה יותר קטן. ויתייבש, אני אוהב שהבחוץ יותר יבש. אני מחבר את זה פה לסוויבל כמובן. העליון. חיברתי פה, ואחרי זה יהיה מחובר לחכה כל זה. נותן לחיצה. יש לי בחילות, לא יודע למה יש לי בחילות. אולי אני חולה ים. חולה ים. הכנסתי את זה פנימה, ראיתם? לוקח חתיכה בשביל לא להרוס את כל מה שעשיתי. נכניס פנימה. מוכס אותו. עוד פעם. ומקבב אותו ליותר קטן. זהו, אפשר לעצום. קיצר, זה, אני יודע, ממשיך לשחק עם זה, בודק ששתי אלה מתוחים יחסית. הקטנתי אותם כמו שאתם רואים, לאט לאט, מוסיף קצת מים מסביב, שיהיו קשים, מסביב יהיה קשה. מוכן. אותו דבר זה, עם מים קצת מסביב, שחק שהעטיפה תהיה לא עם סדיקות וחזק. רק בסוף, אחרי שהוא מתייבש, נגיעה של מים, ממש נגיעה של מים. רק בשביל לסגור את כל הסדקים ושיהיה מעטפת אחת חזקה להכל. כי אם לא, אז נהיה סדקים ומתפוצץ. טוב, זה אישור נלך. כולם פה מוכנים, יש לנו 4 כמו שאתם רואים. עם טייגר נאץ, טירסים, פופ-אפ, כל מיני משחקים עם הריג שערה שאני מכין. וכל זה ילך למים, עוד מעט 4 חכות. זהו. ככה זה נראה בסוף. קשה יחסית. בקופסאות אני שם אותם ויוצא עם הקייק. וממשיכים. טוב, הקפיצים והריגים בתוך קופסאות, שהם חס וחלילה שלא יתרטבו לי. קשור לחכות קצת במתיחה. אני יוצא עם 2 חכות לסביבות ה-350-400 מטר אחרי המצב. ונתחיל לחזר 4, 2 חכות כל פעם. יאללה, בהצלחה עם הקייק. טוב, תחליט שאני עובד עוד 2 חכות במים. בינתיים נותנים קרפיון, זה הדג השני, בעזרת השם. יש משיכה, ואתם משיכים כמה זמן? 5 דקות. 5-10 דקות יום. הוא המשך, אני משך, הוא משך. יש דג. רואים את המתיחה, סבלנות לא לקרוע את הזה, כי זה עדיין הניילון וחצי דג. כשאני מגיע לבד, אני יותר בטוח. אני מרגיש דג בוודאות. אפשר לשאר את הגודל של הדג? כן, לדעתי זה מהסוג השניים. וזה מטוח לאט לאט. כי זה המתיחה, כל הזמן לשמור על זה. זה המקסימום. כל הזמן לשמור על זה. הוא חתיך. איך לא, בחום הזה, איך לא נמס לך? בסדר. דווקא צריך חלב מוחית, אוכל? מה זה שם? לא, אני... עד שאני חלק החודבן? לא, זה 10. כל צבע. נכון. זה שלי.
סתם, אתה גם עולה עד לפה, ואז לא עושה משם עיגול. אתה גבוה פה, אתה גבוה. עכשיו אחר כך כאילו 4 מטר, אתה מבין? אם אני לא נתן עכשיו. זה כזה משמעותי? אני רואה את נפתלי, עולה אחי, עולה. זה לא כל סולם. זהו. למה? אתה הולך שעה עד המים. כן. קמפיון! עלי! די, פעמנו לקמפיון! תיתנו! גם וגם נראה לי. ראיתי גם וגם, כן! ראיתי נכון, כן, גם וגם. פעמנו לקמפיון! די במגע! או שאתה... תביא את זה. הרשת. ותביא את זה. תן נגיד! תביא את ה... פה, נשאר פה. קיית, מעל, בוא נתן. 2-0! 3-0! יש עוד שתי חכות. 3 מתוך 2. בוא! לא? היא שמה בזה. תביא, מאחורה שמה. חנון דג מגיל. זה בינית, לא? כן, אחד בינית. איף, חנון דג מגיל. וואי, איזה דגים, אתה לא מאמין. זה פה על הראש. איזה מורי. בוא נותיל לו את הדם. בואי לראות את זה. איזה מורי נגע. תחות. זה שלא ישתלגו הדגים על המתגודל. לא נותן כל הזמן שהם מתקרב. אבל תראה איזה יופי, עבדה תגנץ. מטורף. לא, חסר. סמנון לא. סמנון. כן. כן. כן, הוא דקה. סמנון לא בחבר. איך? חבל שלא סמנון, חבל שמלא פה, הוא לא אמר. עולה. שוב עולה, עוד שיהיה מים. מעדיף לעשות את זה במים עדיין. טוב, תעבור עם הרשת. אני לא רוצה להתאפס. בגלל? טוב, אתה רוצה? להחזיר לך את הרשת? כן. איך כאן מעיז לגעת בסמנון? אני הכי לא מעיז לגעת. לא, אתה נגע בו. נתי, אלומים. תגיד נתי, לאז. מים שלי, כבר לא די. כן. נפותים לדעת. משתולל. לא להרים מחצי ברשת, תיקח את זה. בדיוק. זה? מתח? לא, כפה. אחי עוד שנייה, איך חכה? אחי, תן ראש, לא. בורי, רוש. קבלתי את הרוויה. הוא אמר שאתה ראש תחל עליי. ואתה דווקא בנשת עליי. אתה עוד עליי? טוב, תדעו. איך הפכים? חבר רוסי כואב. בדיוק קראתי מה לאכול גם? בלי סתם, דגים הרבה תמות. גם כמות. בלי זה מגיע מהקרפיונים. עושים מזה מבלי בעיקר גפילטר, לא? גם קרפיון? כן. אבל שקונה אוכלים גם בלי איזה. אוכלים לא קרפיון בלי גפילטר? גם חי? אוכלים אותו, בסדר. מה? הבעיה. אני גם ליד. בוא, די, חמוד, שרון, תראה פה לדגים. על הראש. סמנון? שוקל. גם שואל כמה קילו יש לסמנון? נתי, 3. תפסתי כזה 15, לא צילמנו, חבל. 2. בוא רק למעלה. זה התוצאה, נתתי לחבר לגלגל לי בינתיים, חוץ כבר הוא מגלגל לי 5 דקות, מאחורי המצוף כמו שאתם רואים, עבר את המצוף, 400 מטר בערך, אז הוא מגלגל הרבה מאוד זמן, לאט לאט אחי. מה ישתחרר? לאט לאט, סע, לא ישתחרר. זה עבר חוט, אל תתבלבל, אל תגיד סתם, זה שינה חוט. קיצר אחי עוד שאני ככה אני אסדר, בוא צלם אותי, בוא נראה מה אנחנו מוצאים.
מצטער אחי, עשיתם תקלה ואף אחד לא אמר לי. מישהו איבד פה... משות. משות ואף אחד לא אמר לי. אני לא יודע מי זה. ברגע שמישהו יבוא ויגיד לי שהוא עשה את זה, אני אתן כאן קטע. מישהו פה עשה את הקטע ולא אמר לי. איבדתם משות אפילו לא אמרתם. תאמין לי. שלא יהיה לי שום תירוץ שאין מילים את מתרגשת ככה אליי. כן, הוא זורם עם המצב. זה יפה לך, זה עושה לי את היום. זה מרגיש כמו ככה. תחייכי גם בחלום. וואו. כן, קמפיוני גדול. גדול, כאילו בחלק. אותו אותך. אני לא מעניין. זה פחות יפה. שתיכם יפים. בוא נביא אותו אלינו. רואים בעדינות, לא נותנים לו לעצמו קפה, פוסס פתוח. נותנים לו קצת להתעייף פה, כמו שאתם רואים. חמים בכלל. איפה הרשת? גם לא התאהב. לא, אני לא רוצה רשת, כי הרשת מחריבה, לא. אני מוצא אותו שם. אני נגנב כשאת צוחקת. ואז אני שם אותו אולי ברשת, בלי קרסים. שלא יתאהב אותו, אני מניח את החכה. שלא יפריע, עם פוסס פתוח, תלם. ואז תחזור לדעת. אני יכול להניח את החכה, רולר פתוח שלא יהיה סגור, שלא יהיה רווח. סלם. כן. את אומרת ניפגש עם וואו. עשו שיר שאת אוהבת אתן לך יום להרגע אני נגנב שאת צוחקת ככה אליי תגידי מה את מבקשת שלא יהיה לי שום תירוץ שאין מילים את מתרגשת ככה אליי יאללה, תרים אותו. כן. רק אחד לשתות. תתחיל לתקע באבנים. טיפה לגלגל? לא לגלגל אפילו. אתה לא רואה בזה בכוונה, לא רוצה לפגוע אותו בכלל. גם נזהר על עצמי. אתם רואים, אני מרים אותו לאט, הוא יבוא אליי, שיבין שזה הקשר. עדיף לו לבוא אליי, מאשר שאני אראה לעצמי. פה אני ממש טיפה, אתה יכול להחזיק. בוא, תדור. אני לא רוצה להכניס אותו עדיין לרשת שלא יתבגר. בוא תחזיק פה באוויר. בינתיים הוא במים, אתם רואים? ככה, לא נגיד. בסדר? להרים טיפה? אני מוריד לו פה, את הקרס. ככה הוא גם חי. On my 745, you drive me crazy, shorty. I need to see you and feel you next to me. I provide everything you need, and I like your smile. I don't want to see you cry. Got some questions that I gotta ask, and I hope you can come up with the answers. It's easy to love me now. הוא גם עוזר לך, אני כן. How you still have love for me, girl. It's easy to love me now. Would you love me if I was down and out? Would you still have love for me? If I fell off tomorrow, would you still love me? If I didn't smell so good, would you still hug me?
If I got locked up and sentenced to a quarter century, could I count on you to be there to support me mentally? If I went back to a rookie from a כן? would you and disappear? אתה גנץ? My friends, if I was hating, I was hurt, would you be by my side? If it was time to put in work, אכל אותו. I get פה? up, chillin' drive. ספוג. I'm asking כן. questions to find out how you feel inside. If I ain't תמתין. ready to flip burgers at Burger King, would you be ashamed to tell your friends you're feeling me? In the bed, if I use my tongue, would you like that? If I wrote you a love letter, would you write back? Now we בוא תראה אותו למצלמה. זה הקרפיון, זה בכסוף יחסית, אתם רואים? זה נראה לי בינית. נראה בנית. בינית בנית גדולה. ארוכת ראש. כן, היא דומה מאוד לקרפיון כזה. בנית ארוכת ראש. כן, זה לא קרפיון, זה מאוד דומה. אבל הוא טעים כן, לדעת. טעים. גדול. גדול. רצון? כן, אפשר לעשות אותו בינית.